שלום, אנחנו עכשיו במציאות לא פשוטה. חיים במדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו, והנה ממשלה עם אבי סתם מראענה שרוצה להחזיר את כל היהודים מזיכרון יעקב לפולין, אם הייתה יכולה אולי אפילו לתוך המשרפות, לא יודע. כאילו אנשים שהם שונאי ישראל, אתה רואה שפתאום הערבים מרגישים חופשי להרים ראש והמשטרה מכילה, אור וחושך משמשים בערבוביה. מה עושים במקרה כזה? אז זהו, בשביל זה המציאו את שלושת השבועות, ויש תיאור בספר דניאל, שיש מפרשים אותו לשלושת השבועות האלה שבין י"ז בתמוז לתשעה באב, יש מפרשים אחרים, אז אם יש לכם ספר, תפתחו דניאל פרק י'. בשנת 3 לכורש מלך פרס דבר נגלה לדניאל אשר נקרא שמו בלשצר ואמת הדבר וצבא גדול ובין את הדבר ובין המראה. הוא כותב, מה קרה? בימים ההם אני דניאל הייתי מתאבל שלושה שבועים ימים. התאבלתי כל שלושת השבועות. יש מי שלוקח את זה להלכה גם כן לגבי שלושת השבועות. אבל מה יש לו להתאבל? שנת 3 לכורש, מה קרה? אז מי שקורא את ספר דניאל, עזרא ונחמיה, תיאור בניין בית שני. תזכרו, בית שני זה... אולי בעינינו לא תמיד אנחנו קטנו בעינינו, אבל הנביאים אומרים, גדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון, ובמקום הזה אתן שלום אמר השם, ובאו חמדת כל הגויים, ומליתי את הבית הזה כבוד. לא רק היה גדול מבחינת שנים, הוא גדול מבחינת גובה, מבחינת ההשפעה העולמית, של בית שני, הגמרא אומרת שזה החליש את כל היצר העבודה הזרה בעולם. זה שאנחנו רואים היום שבעולם אין עבודה זרה כמעט, זה מתחיל מאותה השפעה אדירה של בית שני, שגרמה לאומקודס הגר, לבילויה הגיורת, למונבז שחזה שהתגייר, עוד הרבה, אלני, הרבה התגיירו, הרבה פתאום ראו את אור השם מהאור של בית שני. אבל כשזה התחיל, זה לא התחיל... בקולות וברקים. זה התחיל בדבר שנראה מדשדש, מאוד מזכיר את מה שקרה בימינו. גם מאוד מזכיר את מה שקרה ביציאת מצרים. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, פקוד פקדתי, הוא בא לפרעה, אומר לו, נו, תשחרר את בני ישראל, אומר לו, מה? תכבד העבודה. משה רבנו אומר, ריבונו של עולם, מה זה גאולה או גלות פה? לא הבנתי. מאז באתי לפרעה לדבר בשמך הרע לעם הזה. אז בואו נתמקד במה שקורה פה אצל דניאל. קורש בשנה הראשונה לקורש, קורש מכריז ואומר בקול גדול, השם אלוהי השמיים נתן לי לשלוט על העולם 120 מדינות, ואני אומר לכם, לכו תבנו את בית השם אשר בירושלים, קדימה, יהודים, תבנו בית מקדש, אני מלך העולם, יש לכם את כל האישורים. הדבר הכי משמח שיש, נכון? הנה, המשיח בא, מה יותר מזה? תארו לעצמכם היום, פוטין יחד עם ביידן יושבים יחד עם איחוד האירופי, עושים דיון ומוציאים, תקשיבו טוב יהודים, תלכו לבנות בית מקדש, יש לכם אישור מכל העולם, האום, עצרת האום. מה? יש יותר משיח מזה? רק מה? אמרנו אור וחושך משמשים בערבוביה. לקריאת קורש, מעט מאוד אנשים מסכימים ובאים, ו-42 אלף איש בלבד. וחלק אומרים, בשביל מה ולמה? תתארו לעצמכם שאחרי, בואו נשליך את זה רק לימינו, אחרי שעצרת האום אומרת לעם היהודי, תבנו בית מקדש, אנחנו יודעים שמזה יבואו לעולם, בא בג"ץ אומר, לא, לא מסכימים. ראש הממשלה אומר, לא, לא מסכים. מה פתאום? זה מה שקרה. זה פחות או יותר מה שקרה שם, רוב העם לא עולה לארץ ישראל, לא עולה לירושלים, וקורש מבטל את האישור, כן? קורש במלכות פרס, במקום שיהיו אוהדים לנו, הם פתאום התהפכו עלינו. על זה היה צם דניאל. שלוש שבועות ימים. לחם חמודות לא אכלתי, ובשר ויין לא בא אל פי, וסוך לא סחתי עד בנות שלושת שבועים ימים. תפתחו הלכות בין המצרים, תראו רשימו למנהג הזה של דניאל, וביום 24 לחודש הראשון, ואני הייתי על נהר הגדול, הוא חידקל. והוא מתאר שמגיע
מלאך משמיים, והוא אומר לו דבר ראשון, דבר מאוד חשוב. ויאמר אליי, אל תירא דניאל, כי מן היום הראשון אשר נתת את לבך להבין ולהתענות לפני אלוהיך נשמעו דבריך. ואני, המלאך, באתי בדבריך. ובדברך, מהכוח של, של התפילה שלך, מהכוח של התענית שלך, מהכוח של האכפתיות שלך, מכוח העובדה שכואב לך על זה שאין בית מקדש, שהגאולה לא הגיעה, שעם ישראל לא עולה, ש, שקורש חוזר בו. אני נלחם עם שר מלכות פרס, ושר מלכות פרס עומד לנגדי 21 יום. והנה מיכאל, אחד השרים הראשונים, בא לעוזרני. אבל אני לא לבד. מיכאל בא לעזור לי. הכל מתחיל ממה? מהאכפתיות שלך. מהכאב שלך, מהרצון שלך, מהתענית שלך, מהעובדה שאתה לא מתפנק. לחם חמודות לא אכלתי. ובשר ויין לא בא אל פי. מהעובדה שזה כואב לך, שאתה רוצה. מהמקום הזה, מהרצון שלך נבנה בית מקדש. ממש כמו שכולנו מכירים את הפסוק. אתה תקום תרחם ציון, כי את לחננה, כי בא מועד. למה? כי רצו עבדיך את אבניה ואת הפרה יכוננו. ולא כמו אלה, כמו שהרב אליהו היה מזכיר תמיד, שעולם מתפללים ביום כיפור ובראש השנה, ואומרים, והכל מילים, ובאמת, הגאולה לא בוערת להם בלב. לא, מדוע לא בא בן ישי גם אתמול, גם היום? כי אנשים התפללו על הלחם, על הפרנסה, על המשכנתה, על, על השילוך של הילדים, שזה גם דבר מאוד חשוב. ועוד דברים אחרים חשובים, אבל לא התפללו על להקים שכינתה מאפרה. כן? אבל הוא כן התפלל דניאל, ומהתפילה שלו, מלאכי מרום, נאבקים עם הקליפה, ותוצאה כמו שכולנו יודעים, בסוף הם מנצחים. הם מנצחים ונבנה הבית השני, והיה קידוש השם עולמי, ותוקן, תוקן, התחיל להיות מתוקן העניין הזה של עבודה זרה, התחיל להיות מתוקן העניין הזה של גילוי עריות, שאנחנו, מה שאנחנו רואים היום זה כבר אחרי התיקון. אתם רואים עצמכם מה היה לפני כן? השם ירחם. השם ירחם. וזה אומר גם לנו היום, כשאנחנו מתמודדים עם שאלות, אז צריך תמיד לדעת, לזכור, להבין. כמו שהשם אומר למשה וכמו שדניאל שומע, זה תהליך. זה תהליך שהאור הולך ומתגבר והחושך הולך וקטן, וזה לא בקו אחד. זה יש מזה עליות ירידות. ממש לא כתוב, דומד עודי לצבי, שצבי הוא מקפץ. אז זה לא קו, זה סוג של זיגזג כזה, רצו ושוב, אבל רצו ושוב בדרך עלייה. כי אינו דומה המצב שבו קורש מכריז מה שמכריז, למצב כמו שהיה בימי דריאבש השני. וגם בימי דריאבש לא הכל נבנה, עד שבא נחמיה ובונה את חומות ירושלים, ועד ש בית המקדש מגיע למקומו הגדול והראוי לו. וגם בימינו, יש אור וחושך משמשים בערבוביה. לא הכל כל כך פשוט, אבל אנחנו שמחים. אנחנו שמחים ומודים להשם, ומתפללים. עודך השם, כי עניתני ותהי לי לישוע. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, וגם מתפללים שתהיה ישוע. כל הלל הוא כזה. כל הלל הוא שילוב של תפילה ושילוב של הודעה, וגם אנחנו היום. מודים לקדוש ברוך הוא על הקורונה שעזבה אותנו כמעט, ועל המלחמה שהייתה לנו עם עזה שהקנו אותם שוק על ירך. כן, וכך שאנחנו שולטים בארץ ישראל, ואנחנו גם כן מתפללים ואומרים, ריבונו של עולם, תודה רבה שעזרת לנו כל כך הרבה בקורונה. תודה רבה שאנחנו יש לנו כוח להכניע את אויבינו, אבל תן לנו גם רצון להכניע אותם. תן לנו גם כן מערכת משפט מתוקנת. השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. לא שופטים שמשחררים פורעים ערבים בסיתונות, כמו שהיה לצערנו בחיפה. אנחנו רוצים משפט צדק. אנחנו מודים על זה שיש משפט עברי ולא משפט טורקי או בריטי או של הצאר מרוסיה. מודים, ברוך השם, יש מערכת משפט עברית. אבל בוכים ביחד, כן? עין במר בוכה ולב שמח. יחד עם זה שאנחנו מצטערים על כך שמערכת המשפט כל כך רפוסה וחלשה, שלא מאפשרת לנו להקות את אויבינו שוק על ירך,
שמנסה לסנבר את העיניים של אנשים, באמירה כאילו, ידו קיום, אנחנו, יש פה כמה שבטים במדינת ישראל, יש ספרדים, יש אשכנזים, יש דתיים, יש חילונים, יש ערבים, זה שבט אחד מהמכלול הזה, שטויות והבלים. אלה אויבים שמזדהים עם הגרועים שבאויבינו, בהגדרתם. ככה הם אומרים, ככה הם מכריזים. ועדת המעקב העליונה של ערביי ישראל, זה מה שמכריזה. אנחנו מזדהים עם הגרועים שבאויביכם, עם החמאס ועם החיזבאללה ועם הרשות הפלסטינאית, אלה שזאת מייצרת פיגועי טרור. לצערנו, אומרים את זה בגלוי, אף אחד לא מונע מהם להמשיך את שגרת חייהם. הם אוספים נשק לרוב, יורים בלי סוף, המשטרה מכילה אותם. כשפעם אחת המשטרה מתערבת, שוטרים יוצאים פצועים ומאשימים אותם גם כן. יש לנו על מה לבכות, יש לנו מה להודות, לא נתבלבל. לא נעשה הכל שחור ולא הכל לבן. לא זה נכון ולא זה נכון. ממש כמו ביציאת מצרים. על מה שטוב מודים, מה שחסר מתפללים. כן, ממש כך. יהיה רצון שנזכה לראות גאולה שלמה עין בעין במהרה בימינו, אמן ואמן.